נוח קליגר נולד בשנת 1926 בצרפת. בהיותו בן 14, עם כניסת הצבא הגרמני, פעל קליגר במחתרת הבלגית וגם בתא מחתרתי של תנועות הנוער הציונית, שעיקר פעילותן הייתה להעביר ילדים וצעירים דרך צרפת לשוויץ הניטרלית. באוקטובר 1942 נעצר קליגר על ידי הגסטאפו והועבר לאושוויץ. לאחר תלאות רבים, ביניהם צעדות מוות, הוא שוחרר מהמחנות באפריל 1945. מיד עם שובו לצרפת ובלגיה, התנדב כפעיל בארגון הבריחה של המוסד, פיקד על מחנה מעבר ובדרכו לישראל על ספינת המעפילים אקסודוס, היה ממפקדי הקרב בלב ים, נגד חיילי הקומנדו הימי של הבריטים. לאחר מסע תלאות, עלה בסופו של דבר קליגר לישראל והשתתף במלחמת העצמאות. בשנת 1953 החל קליגר את דרכו העיתונאית ככתב יומון ספורט צרפתי, מאוחר יותר התמנה ככתב ועורך מוסף הספורט וכן כעורך החדשות בעיתון ידיעות אחרונות. שם הוא עובד עד היום. מלבד פעילותו ככתב ספורט נטל חלק כיושב ראש מחלקת הכדורסל של מכבי תל אביב ומכבי רמת גן, כיושב ראש ועדת התקשורת של פיבה ועוד. קליגר נחשב למומחה לתולדות השואה ולמלחמת העולם השנייה. הוא פרסם במשך קריירה של עשרות שנים אלפי כתבות ומאמרים. במשך השנים הוביל משלחות רבות של ישראלים למחנות ההשמדה באירופה. קליגר זכה בתארים רבים ששיקפו את המרכזיות של נושא עיתונות הספורט וחקר שואה בחייו. ב-2008 זכה בפרס מיוחד מטעם הוועד האולימפי הישראלי על מפעל חיים, ובפרס על מפעל חיים מטעם אגודת העיתונאים בישראל. כמו כן, הוא הוענק לו עיטור לגיון הכבוד הצרפתי בדרגת אביר, העיטור הגבוה ביותר הניתן על ידי צרפת.